עופר! עופר! מה? עופר! עופר! מה? עופר, למה הדרקון הזה רוצה להרוג אותך? קלטו אותי, נראה לי. אני אזרוק אבן. מי יורה עליי? הנה המניאק. רואה אותו? סימנת? כן. ראיתי אותו. וואי וואי, איזה יריעה הוא החטיף לי. הנה הנה, מגיעים הרבה עכשיו. יש לי רעיון, בוא נשים להם טייר ונתחבר. הם לא באים לפה. רגע, אני זורק להם רימון. אמרת את זה כי אני באתי לזרוק בעצמי. אפשר לראות איפה הם, הנה הם. תראי, הוא ברח. יפה, הספקתי יפה. וואי, איזה צניפה. דופק ריצה. יש שם עוד. מת אחד. דעתי עם האקדח ראיתי שיש שם עוד אחד. כאילו מהזווית של הקליע שראיתי את הסרט. לא רואה. מה הפשר של החדר הזה? אין פה כלום. בפנים? לא אמרת אני בחוץ. אין פה מעבר לשום מקום? לא. בטוח? זה לא מקום שאפשר להניח את הפס? מה יש פה? איך מטפסים? אני לא זוכר. שיחקו פה קלפים. איפה אתה? מה, לקחתי כדורים. בפנים? או, קחתי זהב. הנה המטבח. אתה רוצה שאני אבשל לך משהו? פרייד פן, כן, רגע. מה צריך? כלום. הנה ארון חשמל. רגע, חכה, חכה, תלך בשקט, תלך בשקט. אברות לה! פאק, קטע לי מאחור, לא יכול. תראה כמה זה. או, יש פה את הנשק הזה, אני לוקח אותו. רגע, איפה הנשק שלי? זה זה? כן, בסדר. תראי כדורים. פה לוקחים ממו אם אתה רוצה. מה אתה אומר? אולי נביא אותו איתנו. בתיבה אתה יכול לקחת אמו. תוסמו, איפה? או.
מה זה אבל? זה רק לאקדח נקח לי. בוא נזרוק לו אבן, אולי הוא יבוא. הנה, הוא שמע את זה. עושה לו הפתעה, נזרוק לו רימון. הפתעה! יש פה עוד אחד. או, רגע, ישמעו אותך. בלעת! איזה יופי, מתו אחד עד השני. מתו מחובקים. הנה עוד גולבר. הנה, צנת המיונישן. איזה סנייפר, מוסין. רוצה אותו? רגע. לקחתי אמו לספרינגפילד. בוא נראה איך המוסי נראה. אני לקחתי אותו. Beautiful. The Russians sure know how to make a sniper rifle. אני לקחתי אותו או שאתה לקחת אותו? לא יודע. אתה לקחת. מה יש לי? תעשה אחד ותראה מה זה רושם לך בנשק. מוזי. אני נמאס לי להישאר פה לבד. אז תצא, אתה רוצה שאני אשאר פה ואתה תצא? שאלה... קלטו אותך. מי קלט אותך? לא יודע. קלטו, קלטו אותי. כן, אני ארשם לזה. גם אותי קלטו. אני עוד לא הצלחתי להתחבות עוד. רק שימו אותו מכל הכיוונים פה, אין לי איפה להתחבות. בואו נזרוק להם רימון. אח יא מניאק. כבר הייתי עם הכוונת על הראש. ראיתי את המפקד. כן, ראיתי. גם עליו הייתי כבר עם הכוונת על הראש. הוא רץ אליי. לא היה מגיעים עוד הרבה. באים אליי. לא מספיק לראות בהם. החלון המזדיין הזה מפריע לי כל הזמן. סנייפר למעלה, מזדיין אותו. נוריד אותו. מניאק! עד שאני קולט מישהו בכוונת, אתה מוריד לי אותו. בוא החוץ, איפה אתה? תראה כמה גופות יש פה. הנה, יש שם עוד אחד. איפה שהוא? אני רואה יריות, אבל אני לא רואה אותו. הנה הוא. רגע, צריך להוריד אותו קודם. זה להרוג המוטים. זה עמדה את זה. זהו. שומע אותך קורא לי בקשר. רגע. קום! קום! מה זה כל משתלטים על הנשק? מה זה כל הדינמינטים האלה ששמת פה? לא שמתי פה כלום. זה לא דינמיטים על הרצפה. לא אני שמתי. את הפגז פה לא אני שמתי. סתם קישוט. לא, זה לא דינמיט, זה כאילו נראה לי קליעים, לא? מה, אני רואה דינמיטים על הרצפה. דינמיט? מה אתה בודק? היא משקפת. כן, כמו, אתה יודע, זה עושה לי את המצלמה מלמעלה, מרחוק. טוב,
תשמע, אנחנו צריכים פה לשתול דינמיטים. אולי אתה שתלת אותם. אנחנו גם ככה צריכים לשתול דינמיטים על הגשר. כן, כנראה שכן. עשיתי F, אז שם לי את זה פה. פאק. איך אני מרים אותם עכשיו? אי אפשר. צריך לשתול דינמיטים ולפוצץ את הגשר. פוצצים את הגשר. עומדים ליד המנוף, דופקים על זה יריות. Reach the vantage point. לא, צריך להגיע למקום זה. Vantage point. תחץ על טאב. בוא. הנה צ'קפוינט. יש שם מישהו. או, ישן. כן, בוא נראה מנות. יש פה שתיים. אני לוקח את זה בדלת. טוב, רגע. רגע. יאללה, סע. כן, הייתי צריך לעשות את זה עם אקדח. כמה רעש, כמה תחמושת הכינו פה. יש לנו פה? תומפסון, אמרו. שי, תראה כמה חיילים מגיעים. צריך לפוצץ, בוא בוא בוא, צריך לפוצץ את הגשר. רגע. די, עוברים את טנקים, מהר. מתי אני אוריד את הנשק? תגיד לי מתי. תגיד לי מתי. עכשיו זה נראה לי אחלה זמן. מאוחר מדי. כמה חיילים. עוד לא, עוד לא. עוד לא. עוד לא. עכשיו! יש טנק. קיבלתי אצ'יבמנט. וואו וואו וואו, מרחפים עוד המחקר. מה, אני חייב לצאת מפה. גם אני קיבלתי וורלד רקורד. לא קיבלתי, ספר את הקילס לוורלד רקורד. יש שם עוד איזה תת מקלע. יש לי כולה 106. אני אעשה. אוי, הנה הוא. קשה לי לראות אותו, מה זה הבעיה? את. היה לי זווית. גם היה בצל, אז בקושי ראיתי אותו. אתה צריך, אם אתה רוצה את הרגלות בשקט, אתה צריך לחכות שיעבור מטוס או משהו, ואז אתה יורד. פוזיצר, מול ממס, אתה... מה? כיף, כיף. תותח חוביצר, מול ממס. אוי, למה אני מחליף כל פעם בטעות את הנשק? ברחתי לבד, נשארת מאחורה. סער, רימת ילדים? אוי! יורים עליי. הרוג אותו. הרוג אותו. הרוג אותם. יש פה שתיים. יש פה שלוש. תכנס לתוך הבית. בוא תראה מה אני עושה פה, תראה. עכשיו נשים את זה. ו... ואיך?
מה אתה עושה? יד לבנים? מחזר את הגופות. דינמיט. לא רואים את הדינמיט מרוב הגופות. נגמר הכדורים. טוב. יש לי שתי מוקשים, אני יכול לשים פה מוקש. מה זה? זה לא עשה להם כלום. קיבלת על זה איזה achievement או משהו? קיבלתי אוניברסיטה. אני כבר לא זוכר, אבל בעולם. בוא נשיג השכלה. הייתי פה בתחרות דיבייט פעם, אם זה זה המקום. הנה, גם אור רוצה לעשות איתך דיבייט נראה לי. הנה, יש עוד אחד. לידינג. מה קרה לך? מה? מי הרג אותך? לא יודע, אין. איזה דגלים, איך הקישטו את המקום? אז אתה רואה דגלים? אה. תראי, אתה זוכר איזה משחק יחסית מאוד ישן, אלא לו גרפיקה טובה, היית... נגד שווייצר, איך קראו לו? גרמניהו. שווייגר. אתה הרוג את שווייגר. הרג את שווייגר. עוררתי לו את העין. איפה הוא? עדיין חי? כן, צריך לעשות לו עובר. שמור עליו. הדשוט על מובינג טארגט. לא, מרססים אותו. בדיוק אולי יש זווית מפה. רוס, וויינשטייגר. פאק! אה. יש עמוד. You're hit. Let me take a look. No time. The rats are coming. You hold them off. I'll be fine. But I need information. Hold them off. If you don't, we're both dead.